אז קוראים לי מלי, ואני כבר חצי שנה מתרגלת, קצת בהפסקות, אבל אני מהרגע הראשון שהגעתי לשיעור הרגשתי, קודם כל מאוד התרגשתי, והרגשתי מיד את האפקטיביות שיש לזה על הגוף שלי, שזה מוריד לי מתחים, זה מחדש אותי באנרגיות, כל תנועה התחברה לי לרובד רוחני ופשוט הפיחה בי חיים, והיו שיעורים שהייתי מרוב התרגשות בוכה, ומרגישה שזה משהו ש... אני לא מבינה איך לא, איך אין איזה 7,000 אנשים בשיעור, זה לא ברור לי, ואני מרגישה שיש הרבה ריפוי בשיעורים, ברובד הפיזי, ברובד הנפשי, והרבה שקט ושלווה ושמחה אמיתית, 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 כל התאים מאושרים שהם עושים צ'יקונג, הם פשוט צורכים, איזה כיף. ובאמת רלף בעיניי הוא אחד המורים, הוא לא רע. אז אני מאוד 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 מודה על, על השיעורים ועל הזכות שיצא לי לתרגל את זה, ואין לי ספק שאני אלמד את זה יום אחד. ולהעביר את זה על האחרים.